קרניבורים יקרים מעניינים, היום נכין שלושה סטייקים בשלוש טכניקות שונות, סוביד, מחבת ועל הגריל. עכשיו מתחילים. הסטייקים שבחרתי בגודל זה שני אצבעות. את הסטייק הראשון אני אעשה על גריל גז ביתי, אפשר גם על גריל פחמים, גריל גז זה אותו דבר מבחינת צליה, לא מבחינת ארומה. גריל גז, מלח פלפל בסוף, תראו איזו תוצאה יפה. בסיום צליה של כל סטייק נתתי לסטייקים לנוח 4-5 דקות כדי שכל המיצים יספגו ולא ישפריצו החוצה, אתם יכולים לראות כאן בדוגמה. הסטייק עצמו לא מתקרב בזמן ההמתנה כי הוא ממשיך להעשות מהחום של הצליה. הסטייק השני שאנחנו עושים זה על מחבת, כמו במסעדות, אותו דבר אחד על אחד. דרך אגב, פה אני מאוד מאוד אוהב את הקלאס שהוא מקבל, את הצבע מבחוץ, אתם יכולים לראות תכף דוגמה, וגם עכשיו איזה יופי. מעט שמן, או על המחבת, או על הסטייק, יטיב עם הצליה, שלא ידבק לנו הסטייק למחבת. אין יותר מדי מה להגיד, סלייס מושלם, עסיסיות, כמו שאנחנו אוהבים. אפשר לראות כמה הוא ג'וסי, כמה כיף, באמת כמו מסעדה. צד שמאל זה מחבת, צד ימין זה גריל, תראו את ההבדלים בקראסט. את הסטייק הבא נעשה בשיטת סוביד, סוביד זה מעין ג'קוזי מים בטמפרטורה מבוקרת שנותנת לנו שליטה מלאה על מידת העשייה לאחר מכן. ראשית ניקח סטייק, נשים אותו בשקית זיפלוק ונשאב בעזרת קשית את כל האוויר, או לחילופין עם מכשיר מתקדם שעושה וואקום אוטומט. לאחר ששמנו את הסטייק בוואקום, בכל צורה שהיא, נשים אותו במים 55.6 לשעתיים ונוציא. לאחר שהזמן עבר, כמו שרצינו, נוציא את הסטייק, ואתם יכולים לראות, הסטייק עצמו הוא לא מושך, הוא לא אטרקטיבי, כי חייב לצלוט אותו. אל תפחדו מזה, תצרבו אותו בצורה אחידה מכל הצדדים, ועוד מעט תראו איזה סטייק הולך לצאת. לאחר שהסטייק עבר סוביד ואנחנו מוציאים אותו, אנחנו נייבש את כל הנוזלים, ורק לאחר מכן נשים אותו לצליה. זמנים במים, תנסו ותתנסו, יש הרבה מאוד מתכונים ואפליקציות כך שאתם יכולים להתאים את הסטייק אליכם. עכשיו ניתן לו מכת חום מכל הכיוונים כדי שיהיה מושלם מבפנים ומבחוץ. מבפנים הוא כבר מושלם, רק מבחוץ שיהיה מושך. אני נתתי לו מכת חום באמצעות אינפרה אדום שמגיע ל-400-500 מעלות. אתם יכולים לעשות עם ברנר או לחילופין על מחבת או גריל. עכשיו לאחר שהוא ג'וסי מבפנים ויש לו קראסט יפה מבחוץ, בואו נפרוס אותו, ניטעם אותו, תראו איזה יופי. סוביד זו טכניקה פשוטה מאוד, רק להישמע לזמנים, זה הכל. לאחר מכן צליה בכל דרך אפשרית ויש לכם את הסטייק המושלם. כמה הוא ג'וסי? בואו נראה. ככה אני אוהב את הסטייקים שלי. איך אתם אוהבים? רשמו לי כאן למטה. לא משנה באיזו דרך תאכלו את הסטייק, באיזו שיטה, באיזו טכניקה, העיקר שיהיה לטעמכם ובמידה שאתם אוהבים.